să stă repo. Magic. מה אתה קורא? יומן שלוש, חלק א' של Gravity Falls. למה לא הוציאו את זה בארץ פשוט בחלק מלא? ביקורת סודית על, על חנויות ספרים. כן. תום, נמאס לי. הרו? סליחה על זה. אני כבר רוצה לראות את הסרט הבא של הלוקמים. טוב. אני בטוח ש... דיסני עובדים על זה. כן, אבל... אבל מה יהיה בסרט הזה? לא יודע. מי, אני, בטח, איזה נבל מעניין הולך להיות שם? טוב, תאנוס יחזור כנראה. כן, אבל איך הוא אמור בדיוק להיות נבל להתחשב בעובדה שהוא השיג את מה שהוא רצה? ומה אתה צוחק? זה נושא מאוד רציני! אנחנו מדברים פה על סרטי מרוול! סליחה. זה הפרה של החוק שבעצם של קומדיה. אסור לצחוק. אוקיי. אז מה נראה לך יהיה? טוב, או דיסני כנראה השיגו נבל אחר, כל סרט גיבורי על צריך כזה. אתה יודע, דדפול 2 עובד האמת היא לא רע בלי זה. צודק. אבל... זה דיסני, מי יודע מה הם יעשו? כן, אולי מיקי מאוס יהיה הנבל בסרט. לא, מתחשב בעובדה שלדיסני יש כמעט את כל העולם בכיס שלהם, זה לא מפתיע. כן, עוד מעט הם יקנו גם אותנו. ברור. שלום לכם, מוצרים חדשים שלי! למה אתה מתכוון? אתם מוצרים של דיסני! עכשיו, קניתי אתכם! אתם שייכים לחברה שלי! אתם תעשו כל מה שאני אומר! טוב, מיקי, מה אתה רוצה שנעשה? נוני! אתה פשוט זורם עם זה? כן, תום, אתה רוצה להילחם בדיסני, הגוף הכי חזק בעולם שטכנית חצי מהוליווד נתונה למרות העכבר? הם תכלס ברית המועצות של הוליווד! מיקי, מה אתה רוצה שנעשה? יש אודישנים שאני צריך שתעשו בשבילי. נו, קדימה, תום. בוא נתחיל. למה הכנסת אותנו? רוגע, תום, רוגע, תרגע. רגע, זו עבודה טובה, עכבר גדול משלם יפה לעובדים שלו. אנחנו עובדים בשביל מיקי מאוס. פאקינג מיקי מאוס! אוקיי, בוא נתחיל. שם? הבחור מליאן. שם? שלום לכם! אני פרדריק צ'ארלס קורר. ומה הכישורים שלך? אני יכול... לחדור על החלומות של ילדים. אז אתה בוגימן כזה. כן, אפשר להגיד. ומה אתה עושה כשאתה חודר לחלומות של ילדים? אני לרוב רוצח ולוותר אותם באכזריות. מצטער עם הקרוגר, אתה לא יכול להתקבל. אבל... למה? אתה מפחיד מדי. חברת דיסני והעכבר הגדול לא יכולים להרשות לעצמם להיות רייטד R. סרטים של דיסני שמתורגים R לא יכולים למשוך ילדים לסרט. אם ילדים לא באים, אין צעצועים, ואם אין צעצועים ומרג'נדז, ממה נרוויח? נהיית חמדן מאוד בזמן האחרון. אני יכול לקרוא אתכם. כן, אבל זה הופך אותך, זה לא סוד אותך טוב. אתה סתם הופך להיות דמות מהלוניטונס. אויבינו המרים. שר דיסני, נכון? שר שאמור להיות של דיסני. אני יודע לשיר. וואן, טו. נקסט! אוקיי, מי אוהב אותו? שם? פינקי ווינקי. פינקי ווינקי. דיפסי. דיפסי. לה לה. לה לה. פה. פה. טלטאביז. טלטאביז. אומרים שלום. שלום. אין. מצב בעולם, העכבר הגדול לא ייתן לחלאת המין האנושי להיכנס לסרט! נקסט! שם? אדולף היטלר! ועל מה היכולות שלך עומדות? מר היטלר? היי!
am a Führer of Germany. I, in Luke, in my life testament, only the leader of the Third Reich, und die Start of WW2 and the Shoah. I know. In the end, I murdered over 90.5 million. And I also wrote a book. כן, טוב, הוא היה נבל של דיסני כבר בעבר, עוד יותר היה לי בדום הדק. וקפטן אמריקה הרביסו על זה, אולי אם כתיבת נכונה זה יכול לעבוד. כן, אולי אם... טוב, מוסכם. ברכותיים, ברכותיי, פירר, התקבלת לתפקיד הנבל בסרט הבא של המוקמים. מה נבל? I came to be hero! מה גיבור? You need to see me in train you off the wheel. A very good movie, a real documentary about how great I am, not a propaganda, by my good friend Lenny. I was great in it. Great! מר היטלר, אחד, אמורים להיות בנוקמים ארבע לפחות יותר מ-20 גיבורים, ושתיים זה אודישן לנבל של סרט. זה כתוב בשלט בכניסה! I don't read English. Never! שלוש, אתה האיש הכי רשע שחי אי פעם. אז או שתקבל את התפקיד, או שתלך מפה. I should have known. It was the Juden all along. The Juden money. All of them who stopped Goebbels' film. Anna hurt my mentor Henry Ford. אישי תמיד העדפתי הונדה. The Juden money will not control, it will only get to their extreme. And I piss off people in YouTube. Alte Starke, ich und der Jun, ja, sie nach der Geige, und sie nicht rein in den Stick, und in ein Juden meide Racken tragen. שם יוסיף ויזריונוביץ סטיין. מה הכישורים שלך שפונך לנבל טוב? נבל! אם יש משהו שאני טוב בו, זה בלהעלים אנשים. אה, כמו סוסטורם? לא, תשמור את הבורקנות הקומיקסית הזאת לעצמך. ולא, לא הופך אותם לבית. הם פשוט... נעלמים מהקיום! אוף! כמו טאנוס? אף אחד לא משתווה לסטיין! באמת, עוד מגלומן. כל החברה האלה אותו דבר בסוף. אם יש משהו שאני טוב בו, זה בלטפול לאנשים תיק. בשנייה אני יכול להפוך כל אדם לאויב המדינה, אני טובל לו תיק בול! יותר טוב מקסטרו! משחק מילים! אני אוהב! היי, מה לאן... לאן הוא נעלם? מה? לא ידעת? כל הזמן הזה הוא היה סוכן של טרצקי! הוא תכנן כל הזמן הזה איך הוא יכול לרצוח אותי ולהשמיד את המולדת? אני, תום, שם המשפחה שלא נזכיר,
מודה בפשעים שלי תחת פיקודו של לאון טרוצקי, ופעלתי כדי לפגוע במדינה וכדי לרצוח את החבר סטלין, ועמדתי מאחורי הרצח של סרגיי קירוב. אני מקווה שהחבר סטלין יסלח לי על פשעיי, אני מתחרט על מה שעשיתי, מגיע לי למות! הוא היה יכול. מישהו שאני מכיר כל כך הרבה שנים היה יכול להיות בוגד מסריח כזה. טוב, החבר סטלין, קיבלת את התפקיד. כי למה פאקינג לא? ברוך הבא למשפחה של דיסני. מה זה דיסני? נו, דיסני, האימפריה הענקית, סמל המרצ'נדייז הבינלאומי, מוצרי דיסני. מוצרים? מוצרים זה סמל הבורגנות! אני מסרב להיות חלק מהמשפחה הבורגנית הזאת! רק שלא יהרוג אותי! נו, החבר סטלין, אל תוותר! אני אתן לך להיות איירון מן! איש הברזל, כזה כמו פלדה, וסטלין זה כאילו איש הפלדה הרוסית, הבנת? תשמור את הבורגנות הקומיקסית הזאת לעצמך! זוהי לא דרכם של מרקס, אינגלס ולנין! הם כאילו הוציאו להורג למעלה מ-800,000 איש חפים מפשע להעמיד אנשים בתנאי מעצר תת-אנושיים בסיביר שגרמו להם למות ולגבוע ברעב ולגרום לרעב המוני שגרם למוות של אולי אפילו איזה 10 מיליון איש או יותר מש... מזה אני לא יודע, זה לגמרי דרכם של מרקס, אנגלס ולנין. מה אתה אמרת? כלום. כדאי שזה יהיה כאן.